בוקר טוב לכולם, שלום לכם, אני אוהד עמרם, שותף במחלקת המיסים העקיפים ב-KPMG סומך הייקין, נמצא איתנו גם אביב בן שמחון, סניור מנג'ר במחלקה. אנחנו התכנסנו כאן הבוקר בשביל לדבר על הנושא החם של השנה, מודל הקצאת חשבוניות, או כמו שרשות המיסים אוהבת לקרוא לו, מודל חשבוניות ישראל. אז השילוב הזה בין מיסים למערכות מידע לא אחד השילובים הקטלנים שאנשים אוהבים, אבל יש פה אחד שאוהב דווקא את השילוב הזה. אביב, מה אתה יכול לספר לנו על השינוי שצפוי לנו? בוקר טוב, אוהד. באמת שילוב של מערכות מידע ומיסים מבחינתי זה העתיד. בעצם מה שמדבר פה מודל הקצאת חשבוניות, או מודל חשבוניות ישראל בשמו המעודכן, מדובר בעצם על מודל חדש של הקצאת מספרי חשבוניות בעת ביצוע עסקאות בין מוכר לקונה, כאשר הקונה יכול להיות עוסק, מוסד כספי מלכר, והמוכר הוא עוסק. החשבוניות במודל החדש הם בעסקאות מקבלות מספר הקצאה מעל 25 אלף שקלים, ויורדות במתווה עד שנת 2028 ל-5,000 שקלים. בשנה הראשונה, ועדת הכספים קבעה שבעצם המודל יעבוד במתכונת של פיילוט, ורשות המיסים יצטרכו בעצם להוכיח שהמודל עובד כמתוכנן. טוב, תשמע, זה נשמע מהפכה רצינית, אבל זה גם נשמע כמו משהו שיגרום ללא מעט עלויות לעסקים. מה, איך בעצם נערכים לדבר כזה? באמת ההערכות לזה היא הערכות שמורכבת מכמה אספקטים, גם ברמה המחשובית, ברמה הטכנית, וגם ברמה המהותית, ברמה של תהליכי העבודה שאנחנו מפתחים. רוב השינויים שהולכים להיות הם גם בצד העסקאות, כאשר אנחנו הספקים, מערכות הבילינג שלנו, איך שהן מפיקות את החשבוניות ומקבלות את מספר ההקצאה, וגם כאשר אנחנו כלקוחות מקבלים בעצם את חשבוניות המס עם מספר ההקצאה ונדרשים לנקות את מס התשומות שלהם. אז אוקיי, אז אני רוצה רגע לעשות איזשהו סיכומון קטן. יש לנו פה מהלך שאגב, אמור לעבור היום, אם החוק התקציב יעבור בממשלה, אז זה אמור לצאת לדרך ב-1/1/2024, זה בשנה הראשונה יהיה פיילוט, זה יהיה מדרגות מ-25,000 שקלים בשנה הראשונה, וזה כנראה ירד ל-5,000 שקלים בכל שנה, עד 5,000 שקל לדיווח על כל עסקה, מעל 5,000 שקלים בהחל מ-2028. נכון. צריך להערך לזה בשני אספקטים לפי מה שאתה אומר, בצד העסקאות, זאת אומרת כל עסקה מעל סכום הרלוונטי שהיא קבעה, בצד אחד, ובצד התשומות, כדי שאני אוכל לנקות מס תשומות, אני אצטרך להשתמש רק בחשבוניות מס שקיבלו מספר הקצאה. נכון מאוד. אוקיי, אז דיברנו על להערך לזה בפן הטכני, זאת אומרת, מבחינת מערכות. נכון. יש הבדל אגב בין מערכות שקניתי אותן כתוכנת מדף, לבין מערכות שקניתי אותן שהן יהודיות, שאני התאמתי אותן למידותיי? כמובן. אז בעצם כל הבתי תוכנה המוכרים, ויש שמות רבים, SAP, Oracle, Priority, לרוב מי שעובד איתם, מקבל כבר בתוך המעטפת של השירותים השוטפים, כנראה יקבל את העדכונים, כל אחד לפי הסכם ההתקשרות שלו עם בית התוכנה. ואז בעצם תהליך ההטמעה הוא יהיה יותר פשוט, יותר קצר. רוב הבקרות שהוא יצטרך להכניס זה יותר תהליכי עבודה של מחלקות הכספים, מחלקות הרכש, מחלקות המחירות, ועוד כל מיני התאמות קטנות, במנגנון הוצאת החשבונית. מי שעובד עם תוכנה שהוא רכש אותה כתוכנת מדף, ולאחר מכן ביצע כל מיני התאמות מיוחדות לאופי הפעילות שלו, וזה יכול להיות כל מיני סקטורים שהם אולי יותר קיבוציים, או כל מיני חברות מאוד גדולות שנדרשות למערכות מאוד ספציפיות לתהליכי העבודה שלהם, הם בעצם ממש יצטרכו לאפיין ככל הנראה את כל הממשק בתוך המערכת. זאת אומרת, את החיבור לרשות המיסים, את היכולת לקבל את המספר הקצאה, לדווח את המספר הקצאה הזה בתוך הקובץ PCN, יש כבר ממש שדה יהודי בתוכו, לדיווח עתידי עם מספר הקצאה, וגם מצד השני, כאשר הם כלקוח מקבלים חשבונית מס מהספק שלהם, גם אז הם יצטרכו בעצם לבצע את תהליך הקליטה בצורה נכונה, כדי שהם יהיו זכאים לנקות את מס התשומות. תשמע, זה נשמע כאילו אתה יודע הרבה סודות, אני רואה אולי זה קשור לזה שהיית מעורב בחקיקה הזאת יחד עם לשכת רואי חשבון שהצגת אותנו שם. תשמע, אתה מתאר משהו שהוא נשמע, אוקיי, לחברות הגדולות, לעסקים הגדולים, בסדר, יש להם משאבים, תקציבים, הם יכולים לעשות את השינויים האלו במערכות הרב חשבונות שלהם,
בקרות שהם עושים בתוך החברה, אבל מה קורה עם חברה שהיא מידל מרקט, כמו שאומרים? עסקים בינוניים, קטנים, לא לכולם יש את המשאבים. איך הם יכולים להיערך לשינוי הזה? האמת זה נושא חשוב מה שאתה אומר, כי באמת לא לכולם יש את כל המשאבים להקצות לדבר הזה. אני חושב שדווקא החברות הקטנות, יש להם באמת איזה התמאה והערכות לתוך המהלך הזה, ובאמת לקבל טכנולוגיות חדשות לחברה, להתעדכן, והם יכולים באמת לעשות שדרוג משמעותי בפעילות העסקית. אולי אפילו להתייעל. אולי אפילו להתייעל לגמרי, אנחנו בעולם של התייעלות. ויש להם גם עוד איזושהי הזדמנות נוספת, שהיא מהותית עבורה מבחינת הביזנס. הרי הרבה פעמים כשאתה מדבר עם לקוחות קטנים, או עסקי מידל מרקט, תמיד עולה החשש שמה הם ינקו חשבונית מאיזה ספק שהוא חשוד על ידי רשות המיסים. עסק עובד במהלך העסקים השוטף, פועל, יש לו ספקים, מדי פעם אנחנו מחליפים אותם, מתעדכנים עם כל מיני ספקים חדשים. הרבה פעמים רשות המיסים באה לך אחרי 3-4 שנים, אולי בשנה שהיא דווקא פחות טובה, כמו השנה עכשיו שכולנו יודעים אותה, ופתאום מספרת לך על איזה ספק שעבדת איתו לפני שנתיים, באיזו עסקה מאוד ספציפית שהחשבוניות שלו חשודות. עכשיו אתה לא יודע מה קרה, אתה לא יודע מאיפה זה נפל עליך. ויכול להיות גם הרבה פעמים שהרשות עוד לוקחת לך את המס בהליך ביקורת, אתה גם נפגעת פעמיים פה. ולפעמים כפל מס. ולפעמים גם כפל מס, בכלל קיבלת את הברכה. אז במקרה הספציפי הזה, במודל החדש, ספק שינפיק לך חשבונית מס שהיא מאושרת, הלכה למעשה היא חשבונית מס שהיא מייצרת הרבה יותר ודאות. זאת אומרת, רשות המיסים ביצעה איזושהי בקרה על העסקה, ונתנה לה, אני לא יכול להגיד שהיא נתנה לה כשרות מוחלטת, אבל היא עברה איזשהו תהליך. אתה יכול כן להגיד, להניח ברמת סבירות, שספק שיקצה לך מספר, הוא ספק נורמטיבי יותר. שהסיכוי שיקרה איתו משהו הוא נמוך יותר, ואם וכאשר תגיע לאיזושהי ביקורת, יהיה לך טענות יותר טובות למבחן האובייקטיבי והסובייקטיבי של חוק מע"מ לגבי ניכוי מס התשומות. אני חושב שזה מייצר ודאות טובה. וכמובן יהיה לך מה להסתמך בכל זאת. אתה אומר זה אולי לא קשרות מוחלטת, אבל יש פה איזשהו סוג של חותמת של רשות המיסים על החשבונית, אז חד משמעית. טוב, תשמע, אז סבבה, דיברת על יתרונות לגופי המידל מרקט, שיהיה להם קצת יותר ביטחון. מה עם החברות הגדולות? איזה יתרונות זה נותן להם אז? קודם כל, חברות גדולות הן חברות שרוצות, יש להם איזה ראייה כללית, הן לא רואות רק את הרווניו של החברה עצמה, יש פה גם איזה קצת שליחות לאומית, כולנו אזרחים שומרי חוק, רוצים שתהיה פה אכיפת מס בצורה אחידה, הקצב של המסים הזה בסוף הולך לסלילת כבישים, ללימודים, לביטחון המדינה, יש לנו אולי איזה... אולי להקטנת נטל המס, אולי... כמובן, להקטנת נטל המס, זה מטרה שכולנו נשמח שהיא תקרה. אבל יש גם עוד איזה דבר, לא פעם קורים מקרים, ובתקופה שאנחנו נמצאים פה במשרד אנחנו ראינו שפתאום איזה סמנכ"ל כספים או חשב בכיר של איזה חברה גדולה נקרא לגביית עדות או אפילו חקירה באזהרה במע"מ בחשד שהחברה הפיצה חשבוניות פקטיביות. עכשיו אתה צריך למצוא את עצמך, כמו, איך אומרים, אחרון הנאשמים, הולך בבושת פנים במסדרון של מע"מ, לאיזה חקירה, על חשבוניות שאתה בכלל לא מכיר אותן. כשהבחור במע"מ, החוקר, מציג לך את החשבונית, לפעמים זה באיזה כתב עילג עם איזה שפה לא ברורה. ברור שזה לא החשבוניות של החברה. גם לפעמים החוקר יודע כבר מראש הוא מזמין אותך, שגוף כזה מכובד לא יעשה כאלה דברים. אבל המעמד הוא לא נוח. וגם, כמובן, עולות כל מיני שאלות, כי כבר אתה כבר נמצא ברשות, אז אולי ישאלו אותך עוד שאלות על הפעילות העסקית שלך, דגים אותך בחכה, אתה כבר נמצא בתוך הבריכה, בוא נמשוך עוד קצת נראה מה יצא. אז אני חושב שבמקרה כזה, כאשר יהיה זיהוי חד-חד ערכי בעסקה בין מוכר לקונה, יהיה מאוד קשה לעבריינים או לכל מיני אנשים שהם ככה מנסים לעשות כל מיני פשעים, ליצור איזושהי פגיעה בעסקים נוספים או לגנוב את הזהות שלהם, כמו שנהוג לקרוא לזה ברשות המיסים. הבנתי. טוב, אז תשמע, יש לזה גם יתרונות, אז גם לחברות הגדולות. תראה, יש לנו לא מעט לקוחות שהן חברות גלובליות, חברות שפועלות בכל העולם. לפעמים גם הנהלת חשבונות שלהן בכלל לא בארץ, נהלת בחול. נכון. איך חברה כזאת יכולה להיערך או צריכה להיערך למודל הקצאת חשבוניות, למודל חשבוניות ישראל בעצם? זה באמת שאלה טובה, כי בעצם כל מה שאמרתי עד עכשיו תקף לאותן חברות, פלוס עד איזה פלאג נאמבר קטן, כמו שאומרים. במקרה של חברות זרות, לרשות המיסים עד לפני איזה חודש הייתה איזה סברה שכל המשק כולו צריכים לנהל את הספרים בישראל. ופנינו אליהם לסמנכ"ל שם וגם להנהלה הבחירה של רשות המיסים, ואמרנו להם חבר'ה, יש לנו חברות זרות.
גם אנחנו בעולם של כפר גלובלי, רוב החברות מנהלות את כל הנהלת חשבונות שלהם במדינה ספציפית, הרבה פעמים זה פולין, מדינת היעד מההיכרות שלי, ואין להם אפשרות עכשיו להתחיל לעשות אונבורדינג לכל הספרים ולכל הדברים, במיוחד אחרי שרשות המיסים גם נתנה להם, הוראות ניהול ספרים נתנו להם הקלה לנהל את הספרים מחוץ למדינת ישראל. רשות המיסים הסבירה לנו שיש להם איזה חשש, שהתחברו גורמים עוינים לתוך המערכות, והם עכשיו מפתחים איזשהי ממשק מיוחד להתחבר מרחוק. אז קודם כל, הבתי תוכנה האלה, או מי שמנהל את הספרים מחוץ לישראל, יקבל איזו גישה מיוחדת להתחבר לשרתים של רשות המיסים, באיזה ממשק מאובטח, שרשות הסייבר הלאומית אגב נותנת מעטפת לכל המודל הזה, יקבל איזו גישה מיוחדת. אני בטוח שיהיו לזה כל מיני חבלי לידה ראשוניים, איך מתממשקים, מה מתממשקים. אגב, שם עתידים לפרסם בתחילת החודש הבא את כל המאפיינים, את כל התנאים, את כל התהליכים הטכניים להתחברות, וכמובן גם רשות המיסים מודעת לזה, ובהסכמה ככה בלתי פורמלית איתם, הם אמרו שכאשר במידה ויהיה לקוחות שלא יצליחו לעמוד בדרישה של הראשון לראשון 2024, ניתן לפנות לרשות בצורה ספציפית ולקבל כל מיני הקלות. כמובן הרשות ייתן אותם במסורה, כי המטרה היא לא לרוקן את החוק מהתוכן שלו, ככה שבעצם אף אחד לא ייחלל בתוכו. עוד דבר נוסף, אני מאמין שגם התהליך העבודה הזה ייצר כל מיני בקרות חדשות לחברות הגלובליות לגבי הפעילות בישראל, ויתנו להם הרבה פעמים יותר ודאות, אולי מהחוסר ודאות שהרבה פעמים החברות הגלובליות מתארות את הסקטור במדינת ישראל. אז אוקיי, אז דיברת גם על הנושא שאפילו רשות הסייבר הלאומית היא מעין יוצרת איזשהו סוג של מטריה ששומרת על המודל הקצת חשבוניות. אז אני לוקח אותך לעולם קצת דומה. יש לא מעט חברות ביטחוניות בישראל, חברות ותעשייה שלמה שסובבת סביב זה. התעשייה הזאת יש לה צרכים ורצונות משל עצמה, ואנחנו צריכים הרבה פעמים לזכור שהאויב תמיד מאזין, האיראנים וכו'. איך המודל הזה משתלב עם הצרכים והרצונות של תעשייה ביטחונית? אז באמת אתה צודק, הסורים אולי כבר לא כזה על הגדר, אבל האיראנים נמצאים שם ברקע, ובאמת הצגנו את זה לרשות המיסים, את כל הנושא הזה. קודם כל חשוב לזכור שמטרת המודל היא מניעת הפצת חשבוניות פיקטיביות. ואני מאמין שרוב לקוחות המשרד שלנו מכובדים כמו שהם לא נמצאים בתוך החכה של המודל הזה, ובטוח לא חברות ביטחוניות שגם ככה יש עליהן עודף רגולטורים. חברות ביטחוניות או כל החברות שעובדות תחת המטריה הזאת, ספקים שנותנים שירותים לחברות ביטחוניות וכו וכו, הרבה פעמים מנהלים את המערכות הנהלת חשבונות שלהם במערכת סגורה, זאת אומרת שאין גישה בכלל לאינטרנט, אין גישה חיצונית. הסברנו לרשות את הקושי הזה, והרשות אמרה שניתן לפנות בצורה ספציפית לגבי חברות כאלה, או חברות שנותנות שירותים אסטרטגיים, או אולי, לא יודע, מי שעוזר לפתח את כיפת ברזל פה, יכולים לפנות לרשות, אנחנו יכולים לייצר איזה פנייה ספציפית, ולקבל כל מיני החרגות מיוחדות והקלות, לנוכח הדבר הזה, מתוך כמובן ביטחון המדינה, חשוב לא פחות מטיפול בהון השחור. טוב, אז בואו רגע נדבר תכלס. אם המערכת הזאת תעבוד כמו שצריך, בעולם אוטופי, הכל, מה שנקרא הליכה בפארק. אבל שנינו יודעים, שזה אף פעם לא ככה, ויכולות להיות הקלות. ופתאום יש עצירה, אני רוצה להוציא מספר הקצאה לחשבונית שאני רוצה להוציא, ופתאום פשוט המיסים עוצרת אותי. מה אני עושה? מה, אני עוצר את העסק? שאלה טובה שנשאלה לא פעם על ידי לשכת רואי חשבון בשיחות נימיות עם רשות המיסים. מה, הרשות תעצור עכשיו את כל הכלכלה, לא יהיה עסקאות? אז אני חושב שזה ברור שהמטרה של רשות המיסים היא לעודד את הכלכלה, הם נשענים על זה, הם הקליינט הראשון, הם רוצים להרוויח איתך ביחד. אני חושב שבעצם אני יכול לחלק את זה לשתי סיגמנטים. אחד זה כשל טכני, תקלת מחשוב כלשהי, קורס האתר, שם אולי שופטים, כל מיני דברים שיכולים לקרות, באמת המחוקק חשב על זה מבעוד מועד, ובתוך החקיקה עצמה כבר קבע מנגנון שהמנהל יכול להורות, במקרה שיש איזושהי תקלה כלשהי, להקצות מספר, לא להקצות, ולאשר בעצם חשבונית בלי מספר הקצה. כל חשבונית שתפיק, תחשב כחשבונית תקינה, והיא תדווח ותנוקה, וזה מה שנקרא מסלול ירוק. הליכה בפארק, כמו שאמרת.
במקרה של כשל מהותי, שזה בעצם מטרת המודל, אם ככה עלינו בחקה, בין אם זה כשל מהותי מסיבות שהן מנומקות והגיוניות, או בגלל איזה דגימה אולי, לא יודע, אולי הם יכולים ועושים, במודל שלהם בונים איזה מודל של דגימות גם. אז במקרה הספציפי הזה, רשות המיסים הקימה מוקד, מוקד 24/7 כזה, כמו מוקד הבטחה, שבמוקד הזה מאישים אותו חוקרי מע"מ, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו, אותו בעל עסק יתקשר למוקד, או באמצעי אלקטרוני, רשום ככה בחקיקה, אמצעי אלקטרוני, רשות המיסים באמת מנסה להדביק את עצמה לעידן הטכנולוגי, ואנחנו בעצם נידרש לתאר את העסקה, מי המוכר, מי הקונה, מה הסחורה, ישאלו אותנו כנראה עוד כל מיני שאלות מנחות באינדיקטורים שקפצו להם, ולחוקר הזה בעצם תהיה אפשרות, או לתת לנו מספר הקצר, לאשר את העסקה, או לא לתת לנו מספר קצר, לפסול אותה. ואם הוא יחשוב שהעסקה היא בעייתית אף יותר, יש לו גם את הסמכות מחר לזמן אותנו לחקירה בבוקר, להגיע למשרדי מע"מ ולתת את הדין על כל הדברים. אפרופו אמצעים טכנולוגיים, אני הבנתי שזה גם יכול להיות בזום. זה גם יכול להיות. כן, זה יכול להיות בזום. ממש מוסף בחקיקה. נכון, נכון, כי אני חושב שהרשות מפחדת מזה שאולי, אתה יודע, המונים ינהרו אליהם תחת המודל הזה. הם אמרו, נעביר את זה, נעשה את זה מרחוק, במרווח מסוים. ואז באמת במקרה הספציפי הזה, אתה לא תקבל מספר הקצאה, ובעצם העסקה נחשבה. רגע, אז אתה אומר שאם אני לא מקבל מספר הקצאה אונליין, אני יכול להתקשר או ליצור קשר אונליין עם מוקד שפועל 24/7, אנחנו מתאר לעצמי שאמורים להיות שם עשרות נציגים או חוקרים, כן. והם אמורים תוך יממה, עד יממה, להחזיר לתשובה, נכון. אם הם מקצים למספר או לא מקצים למספר. ואם הם נניח לא מקצים למספר, אני יכול לערער על זה? כן, שמורה לך הסמכות בחוק לערער על החלטה שקיבלת ממע"מ, ויש לך 3 ימים להגיש עירור, והרשות, במידה והיא פסלה את הפנייה שלך, נדרשת לתת לך תשובה מנומקת. לא יכול להיות סתם שבאיזה גחמה של רגע או איזה מודל של מערכת כלשהי, תיפסל לך ההקצאה, וכמובן גם לא יהיה לך על מה לערער, כי לא תדע בעצם מה הסיבה. אז הם נדרשים לתת לך את הסיבה המנומקת, למה נפסלת וכו וכו וכו, וכמובן שמורה לך הזכות להשיג על זה. ואז להשיג על זה, זה לפי מה שזוכר, זה עוד 30 ימים. נכון. אוקיי. אז אתה בא ואומר לי, אוקיי, יום אחד, ואז 3 ימים, ואז 30 ימים, אני לקוח או ספק של גורם כזה שנמצא בצד השני, אז מה, אני יוצר את הכל עד שהוא יועיל בטובו לתת לי מספר הקצאה, או שהלקוח שלי יוצר הכל עד שאני אתן לו מספר הקצאה, איך זה עובד? קודם כל, אוי ואבוי לנו אם זה מה שיקרה, למה אנחנו נעבור לשיטה אחרת של מודל חיוב. אז באמת נראה שרשות המסים ניסתה לחשוב על הכל בנושא הזה, והיא אמרה, במידה ואתה עלית במדגם, או עלית בבדיקה, ואתה מול המוקד, ולא קיבלת עדיין את המספר הקצה, ואתה לא רוצה למנוע את מהלך העסקים השוטף, אתה רוצה לבצע את העסקה. הקונה יכול לקחת על עצמו את חבות המס, ממש כמו שאנחנו מכירים, ביבוא שירותים מתושב חוץ, יבוא נכסים בלתי מוחשיים, אתה יכול לבצע מנגנון של היפוך חיוב, מה זה בעצם אומר? הלקוח מדווח את העסקה, ומדווח את התשומה באותו דוח שוטף. חשבונית עצמית. חשבונית עצמית, ממש. פתרון קסם. פתרון קסם. אבל איך אתה מגיע למצב של המנגנון של החשבונית עצמית? קודם כל, הספק צריך להיפסל בעסקה. כי אחרת אתה לא יכול להעביר את הדבר הזה לחשבונית עצמית, אחרת זה יהיה אחלה תכנון מס. כל מי שלא רוצה לעשות עסקה ולחכות עד שיקבל את המע"מ, ויגיד שהוא מעביר את חבות המס לצד השני. אז לא, אתה קודם כל צריך להיפסל, ואז אותו לקוח, הרי כאשר אנחנו מדווחים את העסקה לרשות המיסים, הרשות כבר יודעת מי הקונה. אז אותו לקוח, אם הוא חייב במס, אם הוא עוסק, הוא יקבל פנייה אלקטרונית לבצע העסקה של חשבונית עצמית, ככל והוא רוצה, הוא רשאי, הוא לא חייב, הוא יכול להחליט שהוא לא רוצה גם. הוא יכול לבצע חשבונית עצמית, הוא יקבל מספר הקצאה, ואותו ספק שלא יכל להנפיק את חשבונית המס עם מספר ההקצאה, ינפיק חשבונית מס רגילה ויציין את מספר ההקצאה שרשות המיסים נתנה לקונה, וכל זה צריך להיות מדווח למסונכרן ביחד, כדי שבעצם הרשות תוכל לעשות התאמה, כמו שכולנו מכירים, האינדיקטורים של הדיווח המפורט, זה כבר חלק ממהלך העסקים השוטף שלנו, אחרי למעלה מעשור בהתגלגלות הזאת, והדבר הזה גם נמצא בחוק מע"מ, בפסולת מתכות, זהב, אנחנו מכירים את זה, זה לא איזה רעיון חדש. לפי מה שאני זוכר, גם יהיה אפשר לפנות אפילו באופן יזום ולבקש להוציא חשבונית את מס עצמית בנסיבות כאלה. נכון, נכון. הבן, שמע, הרגת אותי עם הבירוקרטיה, הרגת אותי. נראה לי פה אנשים כבר אומרים מה אני הולך לעשות.
והבירוקרטיה במדינה הזאת זה לא איזה משהו שאנחנו הולכים הולכים איתו גאים ומספרים מכל העולם כמה הבירוקרטיה פה פשוטה. אז מה אתה חושב? בסוף, המהלך הזה יקל על כולם או יכביד על כולם? כי כרגע לי זה נשמע שזה הולך להכביד על כולנו. תראה, אני חושב שבסך הכל, בסוף, בלונג רן, זה יקל על כולם. אני חושב שזה ייצר ודאות במשק. אני חושב שהפסקי דין שבעבר היו ככה על חשבוניות פקטיביות וכל הנושא של אובייקטיבי, סובייקטיבי, האם אתה סברת שהספק שחור נורמטיבי או לא, ככה החקיקה הולכת להשתנות עקב המודל הזה. כמו בכל דבר, יש לו קצת חבלי לידה, אני מניח שבהתחלה היו כל מיני התאמות, ובגלל זה גם המחוקק קבע תקופת פיילוט. יש פיילוט שנה ראשונה, בסוף השנה חוזרים לוועדת הכספים, מציגים לה את הממצאים, צריכים להראות גם שבאמת המודל הזה מצדיק את עצמו. ועדת הכספים יכולה להחליט שהיא מעריכה בעוד שנה את הפיילוט הזה, נותנת לרשות המסים עוד שנה להתאמות. גם חשוב לציין שבתקופת הפיילוט, אף עוסק לא ייפגע, זאת אומרת, גם אם קצת המספר חשבונית, גם אם הרשות סברה שהעסקה הזאת היא בעייתית, אתה תקבל בכל זאת מספר הקצאה, ואותו עוסק יהיה זכאי לנכות מס תשומות, ולא כי רשות המסים אומרת, בחבר'ה, כמו שהיה עם ביבי, כולם מסלול ירוק יכולים להיכנס למדינת ישראל, פקטיביות ולא, ממש לא, אלא בקטע שהיא רוצה להראות לרשות, לוועדת הכספים, את ההשוואה בין, מה שהיא מצאה אל מול החשדות, וכמובן מישהו עוסק בעייתי ומפיץ ומנקה, יבוקר בדרכים המוכרות עד היום, ביקורת, חקירות וכל הכלים ששמורים לרשות המסים. מה, אני בטוח שהתקופת פיילוט עצמה לבדה, גם היא תהיה תקופה שאולי בעתיד אנחנו נסתכל עליה כתקופה שהיא הייתה חצי בעייתית, איך מתמודדים, מצבים שבהם רשות המסים נתנה אור ירוק, גם ללא בדיקת העסקה, ואחרי זה צריך להוכיח שהכל היה תקין בעסקה הזאת, וכי רשות המסים לא אמרה כלום בזמן אמת. תשמע, מהפכה עצומה. אנחנו שוב, היום שמצביעים על התקציב, אם מצביעים על התקציב, התקציב יעבור, גם זה יעבור. מה שאומר שזה יתחיל בראשון לראשון 2024, בחודש הבא אנחנו צפויים לקבל את ההנחיות של שם לבתי התוכנה, איך הם צריכים לעשות את ההתאמות של התוכנה, הם מתחילים לאייש אותו, אותו מוקד של 24/7 שדיברנו עליו קודם, הם מתחילים לגייס אנשים לאייש אותו, כבר מינו לו מנהלים, אני מאמין שזה מהפכה עצומה של ממש, ואנחנו מחכים לראות איך הדבר הזה יעבוד. תודה על כל ההסברים, אביב. תודה רבה. כמובן, אם יש למישהו שאלות, אנחנו נשמח לענות כאן בצ'אט, אני אסתכל מיד אם יש איזה שהם שאלות, ומוזמנים לשאול. אנחנו בכל מקרה הזמינים בכל מקרה גם בהמשך. בואו נראה אם יש פה איזה שהם שאלות. טוב. שואלים פה מה זה שונה מדיווח PCN. לפי מה שאני הבנתי לך זה מתווסף לדיווח ה-PCN, בעצם יחד עם מספר הקצאה. בדיוק. אם בעצם בעבר ב-PCN היה לנו 5 שדות שאנחנו מדווחים, תאריך, מספר הסמכתא, סכום המע"מ, סכום לפני מע"מ, מספר הספק, עכשיו יש שדה נוסף. אגב, השדה הזה זה לא משהו שאתם צריכים לפתח אותו, חברים, חשבו על הכל מראש, גם החקיקה הזאת היא על כמה שהיא נראית חדשנית, מי שככה מכיר שיעורי היסטוריה בחוק מע"מ, סעיף 113, מטרת המחוקק הייתה בעבר כבר לפני למעלה מעשור להיכנס לזה, בגלל כל מיני דברים הם לא קידמו את זה, והנה עכשיו זה קורה, אז בעצם הרשות כבר חשבה על הכל, ובתוך ה-PCN יש לנו שדה שקוראים לו, AATT, לא משנה, זה בהיבטים הטכניים יותר, ויש לנו בעצם כבר את המקום לשתול את המספר הסמכתא הנוסף. אני מאמין שבתי התוכנה ייצרו לנו עוד איזה פילד כזה בתוך המערכת, עוד איזה שדה נוסף, הסמכתא אחת, הסמכתא שתיים, עכשיו זה יהיה הסמכתא שלוש, הסמכתא שלוש VAT בטח יקראו לזה, זה משהו כזה, ובעצם שם אנחנו נכתוב את מספר ההקצאה. הדבר הזה ייגזר לתוך הדיווח המפורט, כשאנחנו נפיק את הקובץ, נדווח על זה ותתבצע הצלבה, כמו שהיה עד היום. זאת אומרת, זה מתווסף למעשה נכון. לתוך ה-PCA. שואלים פה גם לגבי חשבוניות ייצוא, האם זה יהיה חייב בהקצאה? אני יכול לענות על זה, ולפי מה שאני ראיתי, ראינו גם בתיקון, בסוף המטרה היא, שרק חשבוניות שקיבלו מספרי הקצאה יהיו רשאיות בניכוי מס תשומות. זאת אומרת שהאינטרס יהיה קודם כל של מקבל החשבונית, לקבל חשבונית שקיבלה מספר הקצאה. עכשיו אם מדובר בלקוח שהוא תושב חוץ, אין לו שום אינטרס לנקות מס תשומות, אז הוא לא ידרוש ממוציא החשבונית להוציא מספר הקצאה. שאותו מוציא חשבונית יידרש להוציא מספר הקצאה, אך ורק אם הקונה ידרוש את זה ממנו. כשהקונה נדרש לכך רק אם
עוברים את התקרה. אוקיי? אז אם to make long story short, כנראה שחשבוניות יצאו לא רלוונטיות לעניין הזה. לגבי המועד שבו העדכונים שאמורים להתקבל מבתי התוכנה, זה באמת תלוי במה יהיה בבתי התוכנה עצמם. כמו שאמרנו, אם רק בחודש הבא שם אמורים לפרסם את העדכונים לבתי התוכנה, אנחנו מאמינים שיהיה איזושהי תקופה שבתי התוכנה יקבלו את העדכונים האלו ויפתחו את הכלי שייצר את אותו ממשק בין מערכת הנהלת החשבונות שנמצאת אצל הלקוחות לבין רשות המיסים ומוקד ההקצאות חשבוניות. בואו נראה איזה עוד שאלות יש פה. שואלים פה על, ספציפית על סאפ, זה נכון, עדיין אין מידע ספציפי על תוכנת סאפ, כמו שאמרתי, זה תלוי גם מה יהיה בעדכון שיצא משם בחודש הבא. יש פה שאלה, כשאנו נקבל חשבונית מספק, מספר זה צריך להיות מודפס על חשבונית, או שאנו צריכים לפנות למערכת או מישהו אחר ולקבל את המספר הזה? אז רשות המסים ציינה בדבר חקיקה שבעצם המספר הקצאה צריך להיות רשום על החשבונית, אגב ניתן גם לרשום אותו בצורה ידנית. אני חייב לציין שאני לא אוהב את הרעיון הזה, אבל אני לא המחוקק. הנושא הזה של צורה ידנית מאפשר הרבה טעויות, מספיק שאיזה מנהלת חשבונות לא הייתה בפוקוס, התבלבלה, לא ראתה. כל חברה, אני נותן לכם כבר את המצא, כל חברה שיש לה, שעובדת עם הנהלת חשבונות ממוחשבת, מפיקה חשבונית ממוחשבת, מודפסת, חבר'ה לדאוג שזה יהיה בשדה, שזה יהיה מודפס, אתם לא רוצים בסוף החודש להתחיל לעשות אינסוף שיחות, מה מספר הקצת, חבר למערכת, תבדוק, תחזיר לי, תהיתי בספרה, סיכול ספרות, עדיף להימנע מזה. שואלים פה האם גם ההנחיות יפורסמו באנגלית. אז רשות המיסים באתר שלהם כן עושה עדכונים באנגלית, אבל כמו שאנחנו מכירים, בדרך כלל עדכונים באנגלית מגיעים קצת באיחור. אני מקווה שאנחנו נוכל לתת מענה כמה שיותר שלם בנושא הזה. שואלים פה לגבי, שזה, אומרים שזה נורא דומה לנושא של העסקאות מול הרשות הפלסטינית, ושואלים איך הנומרטור יעבוד ואיך הוא ישתלב עם הנהלת חשבונות שלה. לפי מה שאני הבנתי, ותקן אותי אם אני טועה, אנחנו בהנהלת חשבונות נמשיך להוציא חשבוניות לפי המספרי, לפי הנומרטור שלנו בהנהלת חשבונות כרגיל. מה שנקבל בנוסף זה בעצם מספר נוסף מטעם רשות המיסים שיתווסף למספר הזה, כמו מעין חותמת נוספת על החשבונית, שהוא מספר ההקצאה, ובאמצעות הדבר הזה הצד השני ידע שהוא יכול לנקות מסתומות, כי החשבונית הזאת קיבלה מספר הקצאה. אתה צודק ב-100%, זה באמת הרשות בעצם תיתן לך כמו מין מספר ולידציה, מספר אישור כזה, לכל עסקה ספציפית, וזה בעצם המטרה. מספר אישור הזה לא מחליף את מספר האסמכתה, הספרים נשארים כמו שהם, אנחנו לא משנים את הרצף שלנו, לא משנים כלום, בנוסף לחשבונית, למספר שקיים הפנימי שלנו, התווסף מספר נוסף. יש פה שאלה יפה ששואלים, אנחנו פועלים במערכת שמוציאה בעצם חשבוניות באופן אוטומטי, ואין בצ' כזה. כן. מה קורה אם פתאום התהליך האוטומטי הזה נקטע בגלל שלא קיבלנו מספר הקצאה? איך נתמודדים עם זה? זה שאלה שאנחנו הצפנו בפני רשות המיסים וחשבנו עליה גם. הרבה חברות, חברות גדולות, אני לא אזכיר פה שמות של לקוחות, מעושות ריצת לילה, זה השם המוכר יותר בשפה, ריצת לילה של בילינג לכל הלקוחות, ובעצם מה קורה עם מצב בעצם בתהליך ריצת הלילה, אחת החשבוניות נפסלת, כל מיני סיבות שיכולות להיות, בעצם כל הריצה נתקעת, יכול להיות שללקוחות כאלה, וכמובן ברמה פרטנית, נוכל לפנות לרשות ולקבל איזושהי הקלה, אולי רצף של הקצאה מראש, אולי כל מיני דברים, הרשות מבינה, פתוחה לזה, עוד פעם, כמו שאמרתי, בסוף לא אנחנו קהל היעד של המודל. אנחנו לא הכוכבים של רשות המיסים, לא אותנו מחפשים, אבל כן חשוב לרשות שכל המשק ייכנס למעטפת אותי, כי זה יוצר, קודם כל כמובן, הרמוניה חקיקתית כזאת, שכולם תחת החוק, וגם זה נותן להם איזו תמונה שלמה, רואים את כל המשק. אבל כמובן שלקוחות שיהיה להם כל מיני בעיות ספציפיות, זה בדיוק הזמן לחשוב על זה, להציף את זה בפנינו, כדי שאנחנו נוכל באמת לעשות פניות ממוקדות לרשות ולקבל התאמות, מה לעשות? בשמורת הטבע הזאת יש גם חיות נדירות. מה, יש פה שאלה יפה ששואלים פה, מה קורה בעסקאות בתוך איחוד עוסקי? שזה בעצם שאלה, תשמע, אני עושה עסקה
עם חברה אחות שלי, שאני והיא נמצאות ביחד באותו ייחוד עוסקי, גם על העסקה הזאת אני צריך מספר הקצאה. זה... אנחנו אפילו לא מדווחים את העסקה הזאת ברוב המקרים. זה שאלה טובה, בחוק עצמו רשום, קונה רשאי לדרוש מעוסק להקצות לו מספר. אז קודם כל אתה רשאי, אתה לא חייב, כי המטרה זה שתוכל לנקות מס תשומות, בתקנות של מע"מ שמדברות על הדיווח של עסקה בתוך איחוד עוסקים, זה רק אם הקונה לא יכול לנקות את כל מס התשומות, אחרת אם הוא חייל תכניס את זה בכלל למחזור העסקאות, כי אתה אדיש לזה, לא לשכוח להגיש דוח איחוד עוסקים שנתי, שכולל את כל הדברים, יש על זה כנסות מנהליים, זה לוובינר אחר נראה לי. אבל במקרה הספציפי הזה, נראה לי שאם העוסק זכה לנקות את כל מס התשומות, נראה לי שהרשות לא התכוונה להכניס אותו לתוך זה. אם יש איזה חברת החזקות, או כל מיני ככה חברות מיוחדות יותר בתוך האיחוד, פה מתחילה באמת הסוגיה, כי אתה תצטרך לדווח, תבקש שנקט את החלק היחסי, ואילו לך מספר קצר, לא תהיה זכאי. אז אני מניח ששם אתה נכנס בעצם לא לתוך המודל. נראה לי זה רלוונטי לא רק לאיחוד עוסקים, זה רלוונטי לכל עסקה בין חברתית למעשה. חד משמעית. כל עסקה בין חברתית, וגם בנושא אני אפילו יכול לחדד, וזה בירור שעשיתי עם רשות המיסים, שהם ככה כמה ימים אחרי כבר שהחקיקה התקדמה, אמרת להם, מה קורה כשאני עושה היפוך חיוב רגיל? אני מייבא שירותים מתושב חוץ. אני רוצה לנקות את המס תשומות, אני עושה חשבון את עצמי, וזה אני עם עצמי. אני גם צריך מספר הקצה, אז אמרו לי, כן, אתה גם צריך. בחשבונית עצמית? בחשבונית עצמית, גם ביבוא שירותים, אתה בעצם מעביר את חבות המס מהמוכר לקונה, אתה צריך מספר הקצה כדי להיות זכאי לנקות את מס התשומות. זה כבר נשמע קיצוני. כך נאמר. אוקיי. יש ענפים מסוימים, סתם לדוגמה, ענף הקמעונאות, שעובד עם מנגנון שנקרא תעודת חיוב. וזה בעצם במקום לרדוף אחרי הספק שלך, שיוציא לך הודעת זיכוי, בגלל טעות בהזמנה, טעות במשלוח, גמים, דברים כאלו, אתה מוציא לו תעודת חיוב. זה משנה משהו? זה משפיע איכשהו על מודל הקצאת חשבוניות? זה מושפע מהתהליך הזה? אז אמרתי מקודם שהרשות ניסתה לחשוב על הכל, אבל כנראה שהיא לא חשבה על הכל. אז הודעות זיכוי והודעות חיוב, זה שתי דברים שלא נכנסו למודל. ואנחנו נצטרך לראות, רשות המיסים מתעתדת לפרסם איזו הוראת ביצוע, אני מקווה שהיא לא תהיה יום לפני, אבל שבאמת יהיה איזה זמן גם לתת תגובות לגבי זה. איך באמת מתנהלים בנושא הזה? זה משהו שהוא לא פתור, והרשות מודעת לו. אם אני מבין, נראה לי הם חשבו שזה יסבך את המודל. אם אתה צריך לעשות הודעת זיכוי ולקבל עוד פעם ולפנות למוקד, זה כאילו כמעט מכפיל או משלש את כל העסקאות והטרנזקציות במשק. אז בנושא הזה באמת לדעתי, אולי בהודעות החיוב והודעות הזיכוי תהיה איזושהי החרגה, או אולי אפילו איזה היפוך חיוב כזה כנגד הודעת הזיכוי, כמו ההוראת... החלטת מיסוי שפורסמה שמדברת על המנגנון של ההתחייבות. כן. אז כנראה זה משהו שהתחבר שם. אוקיי. מה קורה עם מלכ"ר, מוסדות כספיים? גם הם עושים, סתם דוגמה, עסקאות אקראי במקרקעין, שהצד השני רשאי, בתנאים מסוימים לנקות כנגד זה מס תשומות, גם הם יצטרכו מספרי הקצאה? אז אני חושב שהרשות יצטרך להקצות לעצמה, בטופס עסקת הקראה, יהיה לך מספר הקצאה, אם אני מניח שיתקנו את הטופס, בטופס עסקת הקראה יהיה לך מספר הקצאה, עוד דבר שהוא לא פתור מבחינת החקיקה, זאת אומרת, היום מוסד כספי, שהמחזור שלו מעל 4 מיליון שקלים, ומלכר מעל 20 מיליון שקלים, מעל כמות מסוימת של עובדים, חייב בקשת דיווח מפורט. ובסעיף כתוב שאתה צריך לדווח את כל הדברים שקבע המנהל, את החשבונית, אתה אסמכת את הכל. אני מאמין שאם באמת הרשות מיישמת את המודל כמו שהיא תכננה ולהכניס את כולם, גם מוסדות כספיים ועוסקים ומלכרים שלא מנקים את מס התשומות מהספק, יידרשו להכניס את מספר ההקצאה. זאת אומרת, הם יצטרכו לשלב את זה ב-PCN הזה. נכון, הם יצטרכו להוסיף את השדה הנוסף ב-PCN הזה. כי אם אני חוזר למטרה המקורית, זה להכניס כמה שיותר לתוך המודל. אז אם אני מאמין שהרשות באמת בנקה את זה נכון, זה... תשמע, זה ממש משפיע על כולם. כן. אוקיי, תגיד. מה הולך להשתנות, נגיד, בעסקאות מול הרשות הפלסטינית, או עסקאות שאני גם מקבל חשבונית מהרשות הפלסטינית? אני צריך לבקש מספר הקצאה לחשבונית מהרשות הפלסטינית כדי לנקות מס תשומות כנגד החשבונית שלהם, או לספק מספר הקצאה לעסקה שאני עושה מול הרשות הפלסטינית כדי שהוא יוכל לדרוש מס תשומות מול הרשות? אז באמת, לעניין הרשות הפלסטינית, ואני גם יכול להגיד שאתמול נפגשנו עם יחידת הקמרפ, נציגים של לשכת רואי חשבון, אני בוועדה, ביחד גם עם גל שהוא שותף פה. נפגשנו איתם, ובאמת הם הציגו לנו את המודל,
מה שנקרא, הם קראו לזה המודל הצ'יליאני הקטן, פעם מודל הקצאת חשבוניות, היום מודל חשבוניות ישראל, קראו לזה המודל הצ'יליאני, מאז עזבנו את צ'ילה וחרנו בישראל. במודל שלהם, כאשר שאתה עושה עסקה עם הרשות הפלסטינאית, אנחנו בעצם מעטפת מס אחת. אז אנחנו מקבלים מספר הקצאה דרך המערכת שלהם, החשבונית הדיגיטלית, שככה הם מנסים לדחוף את כולם. עדיין יש חשבוניות ידניות מהצד הישראלי לפלסטיני, נשארו עוד כמה עוסקים שם, אבל הרוב עברו לדיגיטלי, וגם אתמול הציגו לנו זה, זה נראה באמת state of the art, ממש מדהים. אתה כבר בעצם מקבל את המספר הקצאה, כי אתה נותן את כל הפרטים, ואתה מקבל את החשבונית מהקמרה, ויש לך אפילו QR code, אתה יכול לסרוק את זה, ו... לוודא בצד השני שהחשבונית תקינה. מהצד הפלסטיני, ולמרות שזה לא קשור לנושא הספציפי הזה, אני ככה אתן איזה טיפ חשוב לכל העוסקים שלנו פה, אין יותר חשבוניות ידניות. החשבוניות הכחולות האלה, הן לא תקינות כבר קרוב לשנה, כל מי שמקבל כאלה לא לנקות אותן, הן נחשבות מזויפות מבחינת רשות המסים, נאמר לנו את זה אתמול. אז במקרה הספציפי הזה, לא צריך לבקש הקצאה על הקצאה. כבר הקצו לך פעם אחת, פטרו אותך. אז מסתדר לי גם שאותו דבר לא נצטרך גם מספרי הקצאה להצהרות יבוא, נכון? על אותו משקל. אני מאמין שכן. אוקיי. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, נראה לי שאני יודע את התשובה. שואלים פה, אני עכשיו קיבלתי חשבונית עם מספר הקצאה. איך אני יודע שהמספר הקצאה הזה הוא מהימן, הוא נכון? שאלה טובה. בדיונים שהיו עם רשות המיסים, אמרת להם, אוקיי, אז יהיה פה כלכלה אפקטיבית של הקצאות מספרים. החלפנו את החשבונית במספרי הקצאה. יהיה איזה מישהו כזה, כמו שפעם היית קונה מספרי זהב של פלאפונים. אז לא, אז באמת הרשות הבינה את הרעיון, והיא הולכת להקים אתר יהודי, שאתה תוכל ממש להכניס את המספר הקצאה לתוכו, ולראות מי המוכר ומי הקונה. ואם החשבונית, נגיד נתנו לה מספר הקצאה, אבל אתה לא הקונה, אז אתה לא תהיה רשאי לנקות את מס התשומות. חשוב מאוד לשים לב לזה. אז אוקיי, אז אמור להיות איזשהו אתר באונליין, שאני שם מספר הקצאה, קבל V ירוק או, v, או X אדום. ומי המוכר ומי הקונה. ברור. אוקיי, שואלים פה, ונדעתי גם ענית על זה במהלך הוובינר, מה קורה אם אני לא מצליח להיערך לראשון לראשון 2024? האם אני יכול להיערך תוך כדי תנועה בתוך שנת 2024? אז באמת ההנחיה היא מבחינת החוק, בראשון לראשון 24, כולם צריכים להיות עם היכולת לקלוט ולהפיק מספרי הקצאה כמו שהרשות דורשת. במקרים חריגים, חברות שהן גדולות, מסורבלות, כמה מערכות הנהלת חשבונות, מערכת בילינג נפרדת, מערכת מלאי, כל חברה מכירה את המורכבות שלה, ניתן יהיה לפנות לרשות המיסים ולקבל הקלות פרטניות, עוד פעם, ינתנו במשורה, ינתנו עם הסבר, ינתנו עם נימוק, וינתנו לזמן קצוב. לא אני אעריך עד למעבר החקיקה עוד שנה או שנתיים, אלא תינתן את זה עוד זמן הסתגלות מסוים. מה שחשוב להדגיש, שזה שקוראים לשנה הראשונה פיילוט, כן. זה לא אומר שרק מי שמתנדב להיכנס לתוך הפיילוט, הוא יצטרך לעסוק במספרי הקצאה. לא. פיילוט, זה אומר שנותנים לזה הוראת שעה של שנה, בודקים, זה חל על כולם כולל כולם, רק התקרה של העסקה, לא התקרה, הסף של העסקה הוא 25,000 שקלים ולא 5,000 שקלים, כמו שרצתה רשות המסים להתחיל מההתחלה, אבל כולם, זה רלוונטי לכולם כולל כולם, כל המשק, כל העסקים, כל המוסדות הכספיים, כל המלכרים, כולם כולל כולם. שואלים פה גם לגבי חשבונות עסקה, האם זה דורש הקצאה? נראה לי שענינו על זה, שבסוף זה רלוונטי רק מתי שאתה רוצה להוציא חשבונית מס, שהצד השני רוצה לנקות מס תשומות לפי זה. אם אתה מוציא חשבון עסקה, שהוא בעצם לא מסמך שהצד השני יכול לדרוש לפיו מס תשומות, אז זה לא רלוונטי, לא צריך להקצות לו מספר הקצאה. נכון, אני אפילו רוצה לתת עוד איזה, כמו שאומרים ביידיש, איזה וורט, חידוד קטן נחמד בנושא הזה, חלק מהתמריצים של שם בשיחות הקודמות, הייתי בכל כך הרבה סיבובים איתם לגבי התיקון חקיקה הזה, והשיחות הקודמות אמרת להם, תקשיבו, אתם הולכים למהלך מאוד גדול, בדרך כלל, ליד שכר ועונש יש גם איזה ממתק, אתם צריכים לתת גם איזה משהו לקהל של העוסקים, כדי שהם ירגישו שהרשות גם עושה לטובתם, לא רק ככה מטילה עליהם כל מיני גזרות. והם אמרו לי, אנחנו חשבנו על זה, הרי כל החשבוניות הולכות להיות בענן, כל ספק ידווח, כל לקוח ינקה. אנחנו רוצים לעשות מודל כמו שיש בקמרפ, שאתה סורק את ה-QR קוד, שכל חברה שהיא רוצה לנקות תשומות, תסרוק איזה קוד, ובעצם הוא ירשום לה את הפקודת יומן בתוך הנהלת חשבונות שלה. זה אומר צמצום כוח אדם בצורה משמעותית של מנהלות חשבונות, זה תהליך של ייעול מטורף.
מתי זה יקרה, איך זה יקרה, אני לא יודע, אבל אני יודע שהם מפתחים את זה ממש, וזה ייתן לך כמו מין איזה פקודת יומן מוצעת בתוך הספרים שלך בצד הלקוח, כי בעצם כל פרטי העסקה יש לך. המספר ספק, זה המספר ספק שאתה משתמש בו, ואגב, סריקה כזאת היא גם תמנע הרבה פעמים קליטה כפולה של חשבוניות, כי כבר יש לך את השדה, יש לך את הרשומה נכונה, זה ידווח ל-PCA נכון, פחות מגע יד אדם, זה באמת איזה משהו מאוד חדשני. אני מאוד מקווה שהם יעשו את זה. הזכרנו פה כל מיני בתי תוכנה שיש להם תוכנות מדף, הזכרנו פה חברות שרכשו תוכנות בפירה למידותיהן, מה קורה עם חברות שפיתחו לעצמם מערכת הנהלת חשבונות? יהיה איזשהו הנחיה לגביהם, או הם יוכלו ליצור קשר ישירות עם מערכות השם, אחרי שהם יפרסמו את ההנחיות שלהם בחודש הבא, לגבי ההטמעה של הדבר הזה? אז באמת, כחלק מההערכות שלנו בנושא הזה כמשרד, הקמנו פה איזה צוות יהודי שבאמת נותן מעטפת שלמה. אנחנו מצד המע"מ, יש לנו עוד חבר'ה מצד ניהול הספרים שביחד איתנו, ועוד חבר'ה שקשורים לתוך כל התהליכים של IT, הטמעות, מערכות, יישומים. החברות שבאמת פיתחו לעצמם תוכנות יהודיות, הן באמת הולכות להיות האתגר קצת היותר גדול של היישום הזה, כי בעצם זה אומר שאתם, יכול להיות שתצטרכו א', לשדרג בעצם את כל התוכנה עצמה, יכול להיות שהיא בכלל לא יכולה להתממשק, כי היא ישנה מדי, ובשפה אחרת, צריכו גם לשדרג וגם לבנות את הממשק, הרשות תפרסם בעצם את כל ההנחיות, איך לבצע את ההתאמות האלה, אני חושב שהחברות כאלה באמת יהיה אפשר לפנות בצורה פרטנית יותר לרשות, ולהסביר את הקשיים שעולים מתוך היישום, ולראות באמת איזה מתווה ספציפי מקבלים עבורם. אמרת שהשם הקודם של מודל חשבוניות ישראל, שזה השם הרשמי עכשיו של רשות המסים, היה המודל הצ'יליאן. זה אומר שצ'ילה פועלת ככה כבר שנים? לא. יש עוד מדינות שפועלות במתווה כמו שלנו? אז באמת, כמו שידוע לכולם פה, מדינת ישראל, העלמת מס זה ספורט לאומי פה, זה כמעט כמו כדורגל, זה מתחרה, תלוי באיזה צד אתה. וצ'ילה היא כנראה גם מדינה ככה של כוכבים, אז בצ'ילה הם ממש, הרשות מקצה לך את החשבוניות, קצת כמו שאתה עושה עסקת אקראי בישראל. המודל שלנו הוא מודל אחר, כי במודל של צ'ילה, אתה ממש צריך להתאים את מערכת הנהלת החשבונות שלך, לרצף שהרשות מקצה לך לחשבוניות שהיא מקצה לך. פה הרשות הבינה שזה מורכב מדי. כל חברה צריכה לשמור על האוטונומיה של הספרים שלה, איך שהיא מנהלת אותם, ורק תקבל את המספר הסמכת. אני כן יכול להתקן שרשות המסים ממש לפני שבועיים, מנהל רשות המסים ועוד גורמים מהצד שלו, טסו לאיטליה, שמפתחים גם מודל די דומה, ויש עוד איזה מדינה במזרח אירופה שמנסה גם לקדם תהליך. אולי זאת פולין שדיברת על הכל. משהו יותר מזרחי. כמו בכל דבר, אנחנו אומת ההייטק, אנחנו מאמצים טכנולוגיה, המדינה הזאת היא אוהבת טכנולוגיה, בסך הכל אנחנו אוכלוסייה די אדפטיבית, אנחנו סטגלנים, ואני מאמין שגם הדבר הזה, על אף כל הגלים הראשונים, אחרי זה ניצא לים כחול, והעוסקים, דווקא העוסקים הנורמטיביים, ייהנו מהפירות של המערכת הזאת, מישהו בעייתי, אני דווקא שמח שהיא מקשה עליו. יפה. בוא נחזור רגע לטובת אלו שאולי פספסו. אנחנו עכשיו רוצים לעשות עסקה. אנחנו, הקונה דורש מאיתנו, העסקה היא מעל 25,000 שקלים, בשנה הראשונה אנחנו מדברים, והקונה דורש מאיתנו, תנו לי מספר הקצאה, אני רוצה לנקות מס תשומות על החשבונית הזו. מה אני עושה? בעצם מה שקורה, אם אתה עובד עם תוכנה ממוחשבת, אין לך הרבה מה לעשות. הכל עובד ברקע, זה כמעט כמו לסלוק כרטיס אשראי היום. אתה תיכנס למערכת שלך, אתה תתחבר, אתה תזין את הפרטים של הלקוח, שהוא חייב במס, אתה גם ככה כבר מוקם אצלך כלקוח בספרים, ולא איזה לקוח מזדמן, ובעצם אתה תנסה להפיק את החשבונית. הרשות אומרת שזה ייקח שניות ספורות, אני גם מאמין שזה לא ייקח יותר מדי זמן, בעצם באותו רגע, דרך כרטיס הקומסיין, שיהיה מחובר למערכת הנהלת חשבונות שלך, או לקופה שלך, תתממשק למערכת של רשות המסים, המערכת תבצע איזה ניתוח מיוחד עם אינדיקטורים שלה לגבי טיב העסקה ותקינותה, ותחליט, אם העסקה מאושרת, אתה מקבל על גבי החשבונית, החשבונית מודפסת עם מספר ההקצאה, התבצע העסקה, מהלך עסקים שוטף, אור ירוק, הכל זורם. אם החשבונית נפסלה, אתה מקבל איזה התראה, ונפתח לך אפשרות לפנות לנציג
חוקר של רשות המיסים במוקד 24/7, אמרנו שהוא יהיה מאויש על ידי כמה עשרות אנשים, שזה כבר מרשים מצד רשות המיסים במהלך הזה, ככה שיהיה מענה מהיר, ובעצם אתה מתאר לו את פרטי העסקה, מי הקונה, מי אתה, מה טיב העסקה, אתה אולי רוצה לעשות עסקה במקרקעין של איזה 100 מיליון, או שאפילו אתה רוצה למכור לו איזה, כמו שאוהד אמר לי מקודם, אני רוצה לקנות מטבח ביום שבת, אני ואשתי רוצים לשדרג את המטבח, וחתמנו על עסקה של איזה 50 אלף שקלים. בעצם אתה תתאר לו את העסקה. אם החוקר יתרצה ברמה של הניתוח שלו, שבאמת העסקה אותי בין אנשים נורמטיביים והכל תקין, תקבל מספר הקצה. אם לא, שמור לך הזכות לערעור. 3 ימים אתה יכול להגיש ערעור. בזמן הזה, כדי לא לפגוע בך, הקונה, אם הוא חייב במס, זאת אומרת עוסק, אם הוא חייב במס שהוא עוסק, הוא רשאי להעביר את חבות המס אליו מהמוכר לקונה. הוא יקבל פנייה מיוחדת מרשות המיסים באמצעי אלקטרוני, הוא יאשר את זה, הוא יקבל מספר הקצאה אוטומטית על שמו, וינקה, ידווח את העסקה וינקה את התשומה, ואילו העוסק ינפיק חשבונית מס רגילה, וירשום על גבי חשבונית המס את מספר ההקצאה, כדי שבדיווח של ה-PCN תהיה התאמה, יהיה איזה נתיב ביקורת לטרנזקציה הזאת. חשוב להדגיש, כמובן, שגם על חשבוניות עצמיות, כמו שאמרת קודם, גם על כל חשבונית עצמית אנחנו נצטרך מספר ההקצאה. נכון. אז אתה יודע מה, יש לקחת אותך שאלה אחרת. אני צריך עכשיו להוציא כספה, הודעת זיכוי. אני צריך מספר הקצאה בשביל ההודעת זיכוי? אז כמו שאמרתי, ההודעות זיכוי הן מוחרגות מהמודל, הן לא נכללות בתוכו, ובאמת הולכת להיות השאלה איך תתבצע כל ההצלבה הזאת של הודעות הזיכוי. היישום של כל הדברים עדיין לא פורסם בצורה מלאה, ואנחנו עדיין לא יודעים, וכמו שאנחנו מכירים הרבה פעמים, תוך כדי תהליך, תוך כדי התרחשות, הרשות עושה כל מיני תיקונים, התאמות, נותנת הקלות, מפרסמת החלטות מיסוי לציבור. אני מקווה שזה לא יהיה מורכב מדי, אבל אני כבר צופה שהעקב אכילס של המודל הזה יהיה הודעות זיכוי, הודעות חיוב. אוקיי. שואלים פה לגבי החשבוניות מקופה רושמת. לפי מה שאני זוכר, קופה רושמת, או בעצם כל מה שיש היום בסופרים, בעולם הקמעונאות, זה יוצאים מסמכים שהם לא חשבוניות מס של ממש. וגם אם רשום עליהם חשבונית מס, אולי זה הזמן לעדכן, שלא כדאי שיהיה רשום עליהם חשבונית מס, כי זה לא עונה על הקריטריונים של חשבונית מס, כי בין היתר צריך לציין את מספר הרישום של הקונה. זה כללים שהם נכון להיום. אז לפי מה שאני מבין, אם אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מוציאים חשבוניות מקופה רושמת, ממערכת בעצם שעובדת בעולם הקמעונאות, אנחנו לא מוציאים מספר הקצאה, אלא אם כן, הלקוח בא ואומר לנו, תשמעו, מעל הסכום הזה והזה, אני רוצה, אני דורש מכם, אני רוצה לנקות מס תשומות, לא יודע מה. קניתי מקרר בסופר, שאלה כמה מוצרי חשמל, שאלו ביחד מעל הסכום הרלוונטי, ואני רוצה חשבונית מס, כי זה במשרד. במקרה כזה, כמו שאומרים, הוא הולך לקופה הראשית, ושם יקצו לו מספר. נכון. בעצם הקופה הראשית, או הקופה שיועדה בתוך בית העסק, שיהיה לה הרשאה להנפיק חשבוניות מס ללקוח, היא הקופה שבעצם צריך להיות מחוברת למערכת ולהפיק את זה. עוד דבר שחשוב לציין בנושא הזה, חוק מע"מ לא רואה בעין טובה פיצול מלאכותי של עסקה. אם מגיע לך איזה לקוח, או בעל העסק אומר, אני אתחכם, 25, אין בעיה, הייתה פה עסקה של לא יודע, 40 אלף שקל, נחתוך אותה לשתיים, שתי חשבוניות. חבר'ה, הרשות במודל החדש היא מתוחכמת יותר, אנחנו כבר מבינים שהרשות הולכת לעולם יותר טכנולוגי, כל בן אדם יבוא. מה שאני שמעתי אגב, יש הרבה בינה מלאכותית מאחורי הדבר הזה, כדי לאתר במסות של מידע את אותם חשודות, את אותם חשבוניות חשודות, כלים של בינה מלאכותית זה כלי מאוד מאוד יעיל בהקשר הזה. רשות המיסים היא לא פחות מחיל האוויר, או נגיד ככה, מע"מ היא לא פחות מחיל האוויר של רשות המיסים, ובאמת יש להם יחידות מופלאות, שם כל מיני מחלקות ספציפיות שכל ההתמחות שלהם היא בבניית מודלים לאיתור הלבנת הון, מפיצי הון, זה מתממשק עם עוד כל מיני רשויות, ובאמת בנושא הספציפי הזה הם אומרים שהם כבר יודעים לזהות ממש במעמד העסקה הראשונית, העסקה הראשונה שזו עסקה מזויפת. זה רק מראה לכם כמה ידע ויכולות יש להם. אז אני מניח שזה יושלח על עוד כל מיני תחומים. אוקיי, בתחילת שנת 2024 זה אמור להיכנס. מה בעצם יקרה, למשל אני רוצה להגיש בקשה להערכת מועדים לניקוי מס תשומות, עמוק בתוך שנת 2024, ואני רוצה לכלול בתוך אותה
רשימה של חשבוניות שאני מבקש לגביהן מערכת מועדים, גם חשבוניות מלפני תקופת הפיילוט. תהיה איזושהי בעיה להכיר בהן? אני חושב שלמקרה הספציפי הזה תהיה החרגה. אני ככה כבר יכול להגיד שלרשות המיסים יש את הדבר הזה שנקרא מסמך אחר. אז בעצם אם חשבוני טיפול בשל איזה כשל טכני באופן הדיווח, למרות שהיא קיבלה אישור, פשוט יסווגו את כל החשבוניות האלה כמסמך אחר, זה סדר רשומה H במערכת של ה-PCN של הדיווחים, ובעצם במקרה הספציפי הזה כל מסמך מתקבל, ומסמך אחר יכול להיות גם סתם חוזה שנערך בין מוכר לקונה ואין חשבונית מס, או שהוא ישן או כל מיני כאלה דברים, והרשות אישרה אותו. במקרה הספציפי הזה הכל ידווח בצורה חלקה, אני מאמין שזה בעצם תהיה הדרך שלהם לצאת מתוך המערכת של המודל. מה גם שכמו שאמרתי בהתחלה, שלמנהל רשות המסים יש גם אפשרות טכנית לאשר בחשבונית מס בלי מספר הקצה. זאת אומרת, בדרך בחקיקה זה רשום קשרים טכנולוגיים או איזה משהו ככה אמורפי כזה שהוא יוכל לעשות את זה יותר רחב, אז אני מניח שבתוך הרשות יש לנו דרך לאשר עסקאות בצורה ישירה, ככה נראה לי. שמע, אמרנו שהפיילוט הזה אמור לחול על כולם. אני לצורך העניין מזמין שיפוצניק אליי הביתה, מסיים את העבודה, אני צריך לשלם לו, לא יודע מה, 35,000 שקלים פלוס מע"מ, מביא לו צ'ק. שיפוצניקים שאני מכיר, מוציאים איזה פנקס חשבוניות שזרוק להם באוטו, רושמים בכתב יד את הפרטים, אם, אתה יודע מה, לא שיפצתי את הבית, שיפצתי את המשרד, אז אני רוצה לנקות מס תשומות גם על החשבונית הזאת, איך אותו שיפוצניק, או הנדימן, או מה שזה לא יהיה, מתקן לי את המזגן, מתקין לי מזגן, איך אותו אחד יקבל את מספר ההקצאה? הוא הרי לא מחובר עכשיו לאיזה בית תוכנה או משהו כזה, הכל ידני. נכון, אז באמת הרשות נתנה מענה גם על זה, לא הרחבתי על זה יותר מדי, כי רוב הלקוחות שלנו הם בסקטור אחר, אבל אל תשכח שאנחנו גם בצד של מנקי מס תשומות, בדיוק. יכול להיות גם איזה גורם, ספק קטן, שנותן שירות לאחת החברות אצלנו. נכון, יכול להיות אפילו דירקטור שמוציא לך חשבונית מס על שירותי ייעוץ, אחת לכמה זמן. וזה בסכומים לא קטנים כמו שכולנו מכירים. אז באמת במקרה הספציפי הזה, הרשות מודעת לזה ונתנה עוד אופציה, מסלול אחר. לא כולם חייבים להיות בתי תוכנה גדולים או חברות גדולות שמתממשקות למערכות. הרשות בעצם תקצה לך קוד משתמש וסיסמה, תצטרך להיכנס לאתר רשות המסים, ולהזין את כל הפרטים בצורה ידנית. מי המוכר, מי הקונה, מה מחיר העסקה, ועוד כל מיני שאלות שיעלו שם. ובמקרה הספציפי הזה, תקבל אישור דרך אתר האינטרנט להקצאה. אם אתה מקבל את המספר הקצאה, כמו שתיארתי קודם, מה שאתה בעצם תעשה, אתה תרשום אותו ידנית על גבי החשבונית, וזה בעצם יהיה האישור, כמו שאמרת מקודם, אפשר לרשום ידנית על החשבונית את מספר ההקצאה. והקונה, אני בעצם החברה, אני אוכל אונליין לבדוק באתר של אותו מוקד, תבדוק האם מספר ההקצאה שהוא נתן לי הוא אותנטי. חד משמעית, ואני אפילו אומר, מגדיל ואומר לעשות, במקרים של הקצאה ידנית, לבדוק במקום את מספר ההקצאה. כי יש גם אפשרות שלא עלינו המספר מזויף, וגם יכול להיות שיש פה איזה סיכול ספרות, אז כבר לנעוץ את זה במקום, ולא לגלות את זה ב-23 לחודש העוקב, כשתגיש את ה-PCN, ותקבל הודעת שגיאה של החשבונית לא תקינה, או יותר גרוע מזה, שסך החשבוניות לא תקינות, ככה שהן פוסלות לך בכלל את הדיווח, אתה גם תמצא את עצמך לא מגיש את הדוח בזמן. בסוף אנחנו נצטרך גם לתעד את הבדיקה שמספר ההקצאה היה תקין בזמן אמת. תקן חשבונאות חדש, תיעוד תהליך ניקוי מס תשומות. אביב, תודה רבה, תודה רבה לכולם, אנחנו מקווים שענינו לכם לפחות על השאלות הראשונות שעולות וצפות בהקשר הזה, כמובן שאני ואביב וכל הצוות זמין לכל שאלה שתעלה גם בחודשים הקרובים. אני מודה לכולכם על הזמן, על ההקשבה, ושיהיה לנו כולנו בהצלחה. תודה רבה לכולם, שיהיה לכם יום נפלא, ולא לשכוח לשלם מיסים.